הרגשה יותר מספקת מהרגע שבו אנחנו מודיעות למישהו שהוא זכאי להחזר של 16,000 שקל עם מס הכנסה. כסף שהוא בכלל לא ידע שמגיע לו. זה שווה את הכל. וזה קורה שוב ושוב. אני יכולה להגיד שעבדתי שנים כרואת חשבון במס הכנסה, וראיתי אנשים שפשוט לא מנצלים את הזכויות שלהם ומשאירים כסף אצל המדינה בלי לבדוק. נעים מאוד. אנחנו מעניקי, משרד בוטיק המתמחה בהחזרי מס. אם ב6 שנים האחרונות החלפתם עבודה, יצאתם לחופשת לידה, או היו לכם חודשי אבטלה, יכול להיות שמגיע לכם החזר מס של אלפי שקלים ואפילו יותר. התהליך עצמו פשוט, מהיר וללא סיכון. אנחנו עושות בשבילכם את כל העבודה. נבדוק עבורכם ללא עלות אם מגיע לכם החזר, לטפל בכל הבירוקרטיה, ונדאג שהכסף מגיע ישירות לחשבון הבנק שלכם. השירות שלנו על בסיס הצלחה בלבד, אתם משלמים רק אחרי שהכסף אצלכם. אם לא, לפחות בדקתם. בנוסף, לפני הכל, אנחנו מבצעות סימולציה כדי לוודא שאתם לא חייבים כסף למס הכנסה, כך שאין שום סיכון מבחינתכם. אנחנו כאן כדי לוודא שאתם לא משאירים כסף על השולחן. השאירו פרטים לבדיקה חינמית ונדאג להחזיר לכם את מה שמגיע לכם בלי כאב ראש ובלי טפסים מסובכים.